שלום לכולם, השבת נקרא בתורה פרשת בלק. מיד מתעוררת שאלה, שם של גוי שהיה רשע, שניסה לעשות את הכי גרוע לעם ישראל, חיפש איך להשמיד אותו, והפרשה נקראת בשם בלק. מספרים בבדיחה שפעם שאל מישהו את הרב, איך ייתכן ששם הפרשה בלק, הרי זה גוי רשע? אומר לו הרב, בלק ראשי תיבות ואהבת לרעך כמוך. מסתכל על בן אדם שקצת ידע ספר, אומר לו הרב, כמה טעויות יש לך? ואהבת זה בוו, בלק זה בבית, כמוך זה בכף, בלק זה בקוף. לא מסתדר לי, לא מסתדר, זה לא ראשי תיבות. אומר לו הרב, זה בדיוק, כשזה לא מסתדר אז מצווה לאהוב. כשזה מסתדר וקל זה לא כל כך חוכמה לאהוב. דווקא כשזה לא מסתדר צריך לאהוב. אבל אם נדבר ברצינות, הפרשה גם מלמדת אותנו שגם מאחד כמו בלק, רשע כל כך גדול שחיפש להשמיד את ישראל, לפעמים זה הכל מתהפך לטובה. מי הוא אותו בלק? סבא של רות המואביה, אותו בלק ממנו יצא דוד המלך, כל שלושת המלכים של עם ישראל עד המשיח, כולם צריכים להיות צאצאים של דוד, נכד של רות המואביה, נכדה של בלק. כלומר, לפעמים צריך להסתכל שגם הדבר הכי גרוע יכול בסוף לצאת דבר טוב. שבת שלום לכולם.